טוב, המסלול שלנו היום זה שני הנמלים. אנחנו מתחילים בירידה של בן ציון, בוגרשוב, בן יהודה עד נמל תל אביב. משם חזרה על דיזנגוף, העלייה מגעילה פה מאחורי היכל התרבות. אנא יישארו איתנו, זה ממשיך רחוק. יורדים לקפלן, מתחם רשות השידור, רחוב 4, חשמונאים, המסגר, יצחק שדה, זה מזרחית לאיילון, ויגאל אלון עד שכונת התקווה. שכונת התקווה, הפסקה בסטייקיית החתולים הזולה. לא נכון. ושם דרך ההגנה ללווינסקי, שער ציון, בן צבי, חציית שלבים. רואים, מסלול ארוך היום. מתחת, מגיעים ליהודה הימית, יש שם גשר שעולים פה מדרגות, פעם קיבלנו שם בקבוק מערבים, אז אנחנו נעבור שם בשקט הפעם. נא לשים כפלסטים. יורדים את הירידה הגדולה לנמל יפו, משם עולים לסוזן דלל, לילנבלום, רוטשילד, חזרה להבימה. בהצלחה! יש אפשרות להמשיך בילוי במקום מהסרטים, או כאן פתחו לנו את הדלת בפעם האחרונה ומאוד נחמד. יש הצבעה, מישהו רוצה ממקום מהסרטים? לא! מישהו בכלל מעניין אותו לצאת בסוף? כן! נדבר על זה בסוף. נראה לי שפה. רגע, שעה חגרה? שעת? ברור שמעניין אותי, מה זאת אומרת? מגיני ידיים. בשביל מה אני בא? בשביל סוף הערב. כמה זמן אנחנו זה מפה מצלמים את לנמל הפנים, בפעם הבאה לא יהיה איתנו. מגיני ידיים חובה. אנחנו נוסעים בהתאם לחוקי התנועה, שומרים על הימין, בעצירות מפנים את הכביש, נשמעים לסדרנים, לא עוברים את הראש, לא מפגרים אחרי הזנב.